תנפס, שים רגל, כאן, כאן, ועוד אחד, אורי פה, פה, שים רגל פה, יופי, תעלה, תפס, קפוץ, לפה, לתא הזה, יפה, לירון, את, לפה, לתא הזה, לאותו תא, אני עוזר לך מלאכית של אבא, יאללה, גל, ליח, תתוצא, יאללה, מתרוממים, תקפו אליי, גל, לירון, אורי, איפה אורי, אני לא רואה ש... גל, גל, יאללה זה מצחיק, יאללה